שלום, אחר הצהריים טובים לכולם. אחר הצהריים טובים לכולם. נקודת המוצא של ההרצאה שלי היא בעצם ביקור שערכתי בקורדיסטן לפני כשנתיים ימים. לא רואים פה כלום, אה? אוקיי. זה ביקור שערכתי לפני כשנתיים ב... לפני כשנתיים בקורדיסטן ערכתי ביקור והוזמנתי לכנס הקורדי העולמי שהתקיים בעיר ארביל. העיר ארביל בצפונה של עיראק, שנחשבת הבירה של המדינה הקורדית ההולכת ומתהווה, הבירה של ה-KRG, של הממשל הקורדי העצמאי, והבירה בעצם של אוטונומיה, הלכה למעשה, מדינה דה פקטו, גם אם לא דה יורה, שקורמת עור וגידים בצפונה של עיראק. הוזמנתי לכנס הזה, אולי עכשיו נתחיל לראות. כן, אפשר לחבור. יופי. אוקיי. אתם ככה פחות תראו אותי, יותר תראו את המצגת. וכפי שאמרתי, קורדיסטן היא ארץ יפה, מדהימה ביופיה. מי שהיה ומי שלא היה יכול להתרשם משתיים או שלוש תמונות שמופיעות פה. והביקור שלי כאמור הוזמנתי כמי שחקר את היחסים בין היהודים והקורדים. אמר פה פרופסור הראל שהתעניינתי ביהודים בקורדיסטן, כי לא היה כמעט, אין הרבה חומר כתוב על היהודים בקורדיסטן, ולא היה בשנות ה-80 גם כן. היה ספר של אריך בראבר שכתב אותו בשנות ה-30 וכתב אותו בגרמנית ותרגמו אותו לעברית, מי שהיה הדוקטורט הראשון באוניברסיטה העברית, רפאל פתאי. לימים כתבו עוד ספר או שניים, אבל היה מיעוט, לא היה ספר, לא היו ספרים רבים, לא היו חומרים, לא היה חומר בכתב. ותוך כדי כך שהתעניינתי בחברה היהודית, למדתי הרבה מאוד על החברה השבטית, על השבטים בקורדיסטן, על היחסים המיוחדים בין היהודים לבין ה... שבטים. הספר שכתבתי שהתבסס על הדוקטורט שלי עורר עניין רב בקורדיסטן, מכיוון שהקורדים המוסלמים, א', כפי שאמר פה גם יהודה וגם אחרים, כנראה, כפי הנראה, יש הרבה דם יהודי זורם בעורקי המוסלמים הקורדים, כתוצאה מנישואי תערובת, כתוצאה מ... נישואים עם נשים יהודיות, וגם כתוצאה מהיחס המיוחד שהיה ושרר בין היהודים והמוסלמים בקורדיסטן במשך מאות בשנים, והייתה ערגה לנושא הזה, לנושא של ישראל, לנושא של היהודים שעזבו. כשביקרתי בקורדיסטן, הרבה מאוד אנשים אמרו לי, סבא שלי סיפר לי הרבה על הקורדים, היהודים, וסבתא שלי סיפרה לי כך. כלומר, הנושא הזה עדיין, שני דורות אחרי כן, עדיין מדברים בו ומזכירים אותו, והוא מעורר אצלם עניין רב. הספר הזה גם תורגם לימים, הספר זה הכותרת שלו באנגלית, בהוצאת בריל, אחר כך הוא תורגם להפתעתי בבירות, לערבית. בלי כמובן ששאלו אותי, מי שקורא פה רואה יהוד קורדיסטן, דירסה פיפן אל בקא, על פרופסור מרדכי זקן, והם כתבו פה שאני קיבלתי דוקטורט באוניברסיטת ניו יורק. הם לא כתבו שאני ישראלי, והם אמנם פרגנו ונתנו תמונה יפה וכולי, אבל הם לא כתבו שאני ישראלי, אלא שהם מוצאים קורדיסטן. כן?
כי הם לא רצו להדגיש את זה. וכמובן הספר תורגם בחלקו לכורדית, כורדית בניב הסורני, כמו שאתם רואים פה. וכך הלאה. הגעתי לארביל באוקטובר 2012, לנמל התעופה בארביל מווינה. ואחד הדברים הראשונים ששמעתי הוא שכל חודש מוכתמים 400 דרכונים ישראלים בקורדיסטן, בארביל. זה נראה לי בהתחלה קצת מוזר, קצת תמוה, ושאלתי איך ומה ולמה וכמה, והסתבר לי שיש כמה סיבות. א', אולי יש מספר אנשי עסקים ישראלים שנמצאים, הולכים, עושים עסקים בקורדיסטן, כי קורדיסטן היא מדינה שמתהווה עם השקעה עצומה בתשתיות, בכל מיני מבנים, בגשרים, בכבישים, בבתי חולים ודברים כאלה. וכמובן הסיבה הנוספת היא מה שאנחנו קוראים לזה הפיאסקו של העלייה של שנות ה-90, עלייה מאוחרת של יהודים לקורדיסטן, מקורדיסטן לישראל, של מוסלמים במסווה של יהודים, שרובם שבו על עקבותיהם לאחר שקיבלו את סל הקליטה, לאחר שקיבלו את ההטבות למיניהם. מרביתם, הרוב המכריע שלהם חזר או לקורדיסטן או לאירופה. זו רק כותרת שמעידה על הפיאסקו הזה שהתרחש שם. שני עולים מעיראק העלו במרמה 54 מוסלמים ולא נידונו למאסר, זכו לכל הטבות הסל הקליטה וכו' וכו'. הכישלון או הפיאסקו, לדעתי, אמרתי את זה כבר פעם, אפשר היה לתת למוסלמים הקורדים מעין מחווה הומניטרית, לעלות כמה מאות מהם ארצה, כמו שאלינו פה מוסלמים מבוסניה, או כמו שקלטנו פליטים מווייטנאם בשנות ה-70. כך היה אפשר לעלות מוסלמים, אבל מסתבר שמה שעלו, עלו מוסלמים במסווה של כביכול יהודים, או בזהות של יהודים ששאלו אותם משכנים או מחברים, ומי שהיה לכך שיתף פעולה היו גם מדינת ישראל, גם הסוכנות היהודית, גם גורמי ביטחון, גם עורכי דין מפולפלים, גם כל מיני אנשים עסקנים, וגם קורדים מוסלמים בקורדיסטן שזיהו את ההזדמנות. איזה קורדיסטן שהייתה בשנות ה-90 במצוקה ביטחונית וצבאית קשה מאוד וכלכלית, הם זיהו את ההזדמנות, אמרו אוקיי, אפשר לעלות לישראל, לקבל כסף, סל קליטה, נברח מהמציאות הקשה שלנו ונקבל איזושהי, נקבל קצת כסף ונוכל, ומפה באמת, כפי שקרה, מרביתם ברבות השנים היגרו לאירופה, לשוודיה, לגרמניה, חלק מהם חזרו לקורדיסטן, וזו התוצאה של הדרכונים הישראלים שנמצאים בקורדיסטן. עכשיו, למה סיפרתי על העלייה המאוחרת הזאת, הלא כל כך נעימה? מכיוון שהיא עמדה בניגוד מוחלט לעליות המוקדמות של יהודי קורדיסטן, כפי שהזכירו פה קודמיי. העלייה הקורדית של יהודי קורדיסטן החלה בעצם במאה ה-16, הניצנים שלה. אחר כך הייתה עלייה בשלהי המאה ה-19, ואחר כך גם לאחר מלחמת העולם הראשונה. והעלייה הסופית, המלאה, השלמה, המושלמת, האחרונה, הייתה בשנות ה-50 של המאה ה-20. נכון שחלק מהעלייה הזאת הייתה עלייה שלוותה ממצוקה ביטחונית, מבעיות כלכליות, מבעיות אחרות, אבל היא הייתה עטופה מהמסד ועד התפחות בציונות, באהבת ישראל, ביהדות תמימה, ברצון וחלום להגיע לארץ ישראל, לנשק את הקרקע הקדושה ולחיות פה. עכשיו, לאחר שיהודי קורדיסטן עלו ארצה, הם השתלבו בצורה טובה מאוד ומטיבה, שהטיבה עם החברה הישראלית, אבל בכל זאת נשמרו בהם יסודות, קומפוננטים של הקורדיסטן. אני אמרתי גם כשהייתי בקורדיסטן שיהודי קורדיסטן עזבו את קורדיסטן, אבל קורדיסטן לא עזבה אותם, כי עדיין הם בשפה הארמית, במוזיקה, בלבוש, במטבח, שהיה פה, נדמה לי, ראש עירייה
של יוקנעם שלא הפסיק לדבר על קובה, אם היא מתוגנת או לא מתוגנת. אז כבר הצלחנו להשיג הישג משמעותי פה, וחלק מההוויה של היהודים בקורדיסטן זה התמיכה והסימפתיה במלחמה של היהוד, של קורדיסטן, במלחמה של הקורדים למען העצמאות. וגם ליהודים בישראל היה חלק בכך שמול המוסטפא ברזני, המנהיג הקורדי הגדול, השתכנע, חיזק את האמון שלו. העובדה שהיה לו ידיד נאורים מאקרה, שבצפון עיראק, יהודי בשם חוואג' אחינו, לימים פה הוא נקרא דוד גבאי, מהעיר טבריה, שהאמונה שזה היהודי, זה הוא לא הכיר את ישראל, הוא הכיר את היהודים של קורדיסטן. ועם היהודים של קורדיסטן, היהודים, ראשי השבטים של משפחת ברזני קיימו במשך דורות מערכת יחסים אמיצה של תמיכה, של אהבה, של הגנה, של חברות מאוד מאוד מיוחדת, למרות ההבדלים בדת, למרות הבדלים אחרים. יהודי קורדיסטן, כגון דאוד חוואג' אחינו, משפחת חינו, המשפחה העשירה, החזקה באקרה, סייעה למנהיג השבטי. אז הוא היה רק מנהיג שבט. הוא עדיין לא היה מנהיג לאומי מול המוסטפא ברזני. בשנות ה-40, בשנות ה-30, הוא היה מנהיג של שבט, ראש שבט. והם עזרו לו במאבקיו, עזרו לו בפעילות שהוא ביצע, בכספים, בזהב. ולימים, כאשר מול המוסטפא ברזני נפגש עם אנשי המוסד, הוא אמר, יש לי חבר נאורים בשם דאוד חוואג' אחינו, אני מעוניין לדעת מה שלמה. אז אנשי המוסד הלכו, חשו, רצו, כדי לנסות ולברר, מה זה? אנחנו פה לפני מערכה חשובה, לקשור את קשר בין המוסד, בין מדינת ישראל לבין קורדיסטן, והוא מבלבל לנו את המוח, על איזה יהודי מחוואג' אחינו, לא ידעו מי זה, הלכו ואמרו להם, תשמע, יש פה בטבריה דאוד חוואג' אחינו, הלכו אליו, הביאו תמונה שלו, ומסרו למוסד, והמוסד הביא את זה למול המוסטפא ברזני. מול המוסטפא ברזני, כאשר בערים בקורדיסטן, בשנות ה-60, קיבל את התמונה של דאוד חוואג' אחינו, דאוד חוואג' אחינו באותם ימים עבד בחנות ירקות שהייתה להם בטבריה. בשיקום ג' ומול המוסטפא ברזני זוכר את דאוד חוואג' אחינו כאדם עשיר, כאדם שהבגדים הקורדים, התלבושת הקורדית שלו הייתה מפוארת ויפה הרבה יותר מכפי של כל הקורדים האחרים. אדם עשיר, אדם חזק, אדם בעל מעמד. פתאום מביאים לו תמונה של אדם שנראה חנווני בחנות ירקות, עם בגדים מאוהים, מפוספסים, לא נראה מרשים בעליל. אז הוא אומר, ככה מדינת ישראל מתייחסת לדאוד חוואג' אחינו, משהו פה נסדק אצלו באמונה. עד שהמוסד הבין שתשמעו, יש פה איזו חשיבות לאדם הזה. יש פה משהו, והם התחילו לחקור, והצד השני, בנגלה השנייה, הם באו והקליטו את דאוד חוואג' אחינו, שבא ואמר למול המוסטפא ברזני, אתה אמנם עזבת להילחם עם הקורדים באיראן, אחר כך הלכת לגלות בברית המועצות, אני נשארתי בקורדיסטן, עמדתי למשפט בגללך, וכך הלאה, וכך הלאה, וכך הלאה, והעבירו את זה על קלטת, ואת הקלטת העבירו לו מול המוסטפא ברזני. לימים מול המוסטפא ברזני בא פעמיים ארצה, וביקר פעמיים בביתו של דאוד חוואג' אחינו בטבריה. וגם את דאוד חוואג' אחינו לקחו לקורדיסטן בשנות ה-70. מה אני אומר לכם? לקשר המיוחד בין ראשי השבטים הקורדים למול המוסטפא ברזני במקרה זה, והיהודים היה חלק חשוב בעיצוב הקשר בין הקורדים, העם המורד, המתמרד, הקורדי, לבין מדינת ישראל. קורדיסטן ב-2012, על קצה המזלג שאני נתקלתי בה, היא, כפי שאמרתי, מדינה הלכה למעשה, דה פקטו, גם אם לא דיורה, גם אם לא מבחינה משפטית,
באופן לא רשמי, כמעט כל מי שנפגשתי איתו וידע שאני ישראלי ואני יהודי, דיבר איתי על היחסים בין ישראל וקורדיסטן בימים שיבואו. השאלה היא, האם יש לזה התכנות במציאות המזרח תיכונית המורכבת והבעייתית. בקורדיסטן, הזהות של הקורדים היום היא קורדית, בקורדיסטן העיראקית. אני נתקלתי בפטריוטיות וקולגיאליות, אחווה של הקורדים, גם בינם לבין עצמם, וגם עם הקורדים של טורקיה ושל סוריה ושל איראן. כאשר הייתי בקורדיסטן העיראקית, יש שם מחנות של פליטים ומחנות של לוחמים שהגיעו מסוריה ומאיראן ומטורקיה. כלומר, קורדיסטן העיראקית משמשת בעצם מעין כיפה, מעין מחנה מיוחד שבו שהם פשוט פורסים את חסותם על כל הפליטים הקורדים מצפון, ממזרח וממערב. דבר מעניין שנתקלתי בו שמאפיין את הפטריוטית הקורדית, הלאומיות הקורדית, זה שהם לא כל כך אהבו, לא כל כך אוהבים לדבר את השפה הערבית. הדור הצעיר למד רק קורדית. המבוגרים יותר יודעים ערבית, הצעירים יותר, יש דחייה של השפה הערבית. אגב, הסממן הערבי, העיראקי היחיד שנתקלתי בו בקורדיסטן, מכוניות עם לוחות רישוי שכתוב שם עיראק, מקף, ארביל ואת המספר. וזה הסממן אולי הערבי הבולט. חוץ מזה, כמעט כל הדברים האחרים הם סממנים קורדים. כאשר אתה מסתכל על ההיסטוריה של הקורדים, צריך לציין שהיו שתי אפיזודות של הקורדים, הייתה עצמאות או כמעט עצמאות. פעם אחת בשנת 1945, כאשר רפובליקת מעבד נוסדה, אגב גם אותו מולה מוסטפה ברזני היה מעין הרמטכ"ל שם, והם קיבלו תמיכה של הסובייטים לאחר מלחמת העולם השנייה. אבל ברגע שהסובייטים נסוגו מאיראן, לפי ההסכמים שהיו אז, הרפובליקה של מעבד קרסה והסתיים התפקיד ההיסטורי שלה. ואותו דבר כעבור בערך 30 שנה. המרד הקורדי של מולה מוסטפה ברזני קרס במרץ 1975, כאשר הנרי קיסינג'ר, מזכיר המדינה האמריקאי, יצר קשר, יצר הסכם, בין איראן לעיראק, שבו לפיו מפסיקים לסייע לקורדים של עיראק בתמורה לכל מיני ויתורים שנעשו, ואז ביום למחרת המרד הקורדי קרס. למה אני מספר לכם את זה? כי גם ישראל הייתה מעורבת בנסיגה של 1975. שם היו אנשי צבא ישראלים, אנשי מודיעין ישראלים, אנשים, תמיכה ישראלית תמיכה ישראלית באופרטיבית בקורדיסטן העיראקית. והקורדים נכוו פעמיים. ומה זה אומר? זה אומר שהיום, כאשר אנחנו מצאים במצב שההיסטוריה הקורדית עמדה על סף עצמאות פעמיים והיא נכשלה ברגע שהחסות של המעצמות הוסרה מהם, אנחנו שואלים את עצמנו האם הם מסוגלים לקבל, להשיג עצמאות בלי תמיכה חיצונית. ולכן ההשוואה הקצרה הזאת שעשיתי. כפי שאמרתי, על קצה המזלג, רמת הביטחון הפנימי בארביל ובכל קורדיסטן העיראקית מאוד חזקה. עשרות עמדות שמירה, מאות אנשי צבא פסורים בכל מקום, בכל עת, בכל מקום, ליד מבנה ציבור, ליד מבנה מפלגה, מוסדות חינוך, מוסדות בריאות, בכל אתר ואתר. גם הרמת בדיקה של ה... בנמל התעופה הייתה הרבה יותר קפדנית מאשר פה. הנה אנשי הפשמרגה. אבל בעצם הימים הללו הקורדים ניצבו בפני מבחן נוסף, כאשר הם בעצם לא הצליחו, אם נאמר את זה בצורה עדינה, מול דאעש, מול הכוחות של המדינה האסלאמית של עיראק ועל שם, של סוריה. הם לא רק שהם לא הצליחו, הדאעש כבשה את מוסול, העיר השנייה בגודלה בעיראק, למרות שמוסול נמצאת קצת מחוץ לגבולות של המדינה הקורדית המתהווה. דאעש גם טבחה ביזידים,
למרות שגם היזידים בהר סינג'אר נמצאים קצת מחוץ לגבולות של המדינה הקורדית המתהווה. כלומר, אנחנו רואים שבשעת המבחן הראשונה שהייתה לקורדים, לפשמרגה, פשמרגה למי שלא יודע, זה אלה הלוחים לקראת המוות, אלה אותם לוחמים שבטיים של מול המוסטפה ברזני, אבל אותם לוחמים בפעם הראשונה שהם עמדו במבחן בתקופה המודרנית, הם בעצם נכשלו או לא הצליחו, או לא הצליחו לספק את התוצאה. עם כל המדים היפים וכל הבגדים וכל הסיוע שהם קיבלו מארצות הברית, שקיבלו מהאיחוד האירופי, שקיבלו מעוד מדינות, הם לא הצליחו לפעול, להשיג תוצאות צבאיות מכובדות מול דאעש. וזו הסכנה. כאשר אנחנו מדברים על עתיד, על שאלה של יחסים מול מדינה קורדית מתהווה. במלון שבו התאכסנתי בארביל, אני רוצה לציין שהתאכסנו האליטה החברתית, האליטה החברתית של קורדיסטן, כלכלית, משפטית, צבאית, מדינית, ובין היתר נפגשתי שם עם סגן, עם הבן של נשיא עיראק, נשיא עיראק דאז, כידוע לכם, ג'לאל טלבני. וג'לאל טלבני, הבן שלו הוא כובד ברזני, היום הוא משמש סגן ראש ממשלה בקורדיסטן, והבן שלו נשוי ליהודיה נחמדה בשם שרי, והילד שלהם קוראים לו ארי, אריה. והוא מסתובב בלובי, כלומר, רק לדבר על זה, הנכד של נשיא עיראק לשעבר הוא יהודי, כן? זה מלון דיוואן, מלון מפואר, מדהים. וזה ככה תמונה קצת פחות מוצלחת על הרקע של נורדו. איפה החברים פה? זה מלון דיוואן, באמת מלון מפואר, שמרמז לנו לאן הקורדים מסוגלים להגיע באמצעות ההשקעות, באמצעות הפיתוח המרשים של קורדיסטן. אחד הסודות ליציבות החברתית של קורדיסטן היא ש-60% מהתקציב של המדינה הולך למשכורות. למשכורות, לצבא, למשטרה, לבירוקרטיה, למגזר האזרחי. עכשיו, כפי שאמרתי, מאוד התעניינתי בשרידים של יהדות קורדיסטן שנמצאים שם. הרבה מאוד אנשים אמרו לי שסיפרו לי סיפורים על היהודים. אז מכיוון שהייתי שם, בהזדמנות חד פעמית, החלטתי לבקר במקומות שיש שם שרידים של יהודים, והלכתי לקלעה. במקרה, באותה תקופה שנסעתי, מנכ״ל משרד הפנים היה בחור בשם קלעג'י. קלעג'י, למי שלא יודע, זה אדם שבא מהקלעה, מהמצודה של ארביל. הוא היה מנכ״ל משרד הפנים, ואז דיברתי איתו, אמרתי לו, אני מעוניין... בישראל, ודאי. ודאי. וביקשתי, כי כידוע לכם צריך לבקש אישור לפני שאתה נוסע לקורדיסטן, או לפני שאתה נוסע למדינה... כביכול מדינת אויב. ונסעתי לקלעה של אקרה, והקלעה המצודה זו שכונה אולי בין השכונות העתיקות ביותר בעולם, שהיה בה קיום של 6,000 שנות יישוב רצוף, והייתה שם שכונה יהודית. והנה זו הקלעה, השכונה של הקלעה. עכשיו, באותה תקופה השכונה הזאת היא עברה שיפוצים ושיקומים. אפשר רק שלהחליש את הפלאפונים, זה לא מכובד. אוקיי, הנה אנחנו רואים פה את רחוב הקלעה, ואנחנו רואים פה שלט של משרד האוקף, משרד ההקדשים של קורדיסטן, והוא אומר לנו, ג'מיע אל-קלעה אל-כביר, ג'מיע אל-קלעה אל-כביר, כלומר המסגד הגדול
של הקלעה, של המצודה. הנה המסגד. ונכנסנו פנימה, ומה אנחנו רואים? אתה רואה שכל מיני סמלים יהודיים, כת שמן וכל מיני סמלים אחרים, ועדיין הצבע נמצא שם. כלומר, זה היה בית כנסת, הנה מגן דוד, הנה כת שמן, הנה מקווה, מקום שבטח שמים את הבגדים, עוד מקווה. אתם רואים פה מבנים של בתים עם הסימנים עדיין של המזוזה. זה פה עם פרופסור יונה צבר וזוהר ביל. בגלל שהייתי שם אמרתי שאני רוצה גם לראות את השכונה של זכו, את השכונה היהודית של זכו, ולמרות שזה 160 קילומטר משם, סידרו לנו נסיעה תחת חסות משרד הנשיאות. ואני רוצה להגיד לכם שנסענו מארביל לזכו, 160 קילומטר, עם מכונית מיוחדת, והיא זוהתה בכל 13 המחסומים שהיו בקורדיסטן, אף פעם לא עצרו אותנו, רק בחזרה, ממש לקראת הסוף, עצרו אותנו. אבל אתם רואים את החייל שואל את הנהג, מי אתה? אומר לו כך וכך, תראה תעודה, בבקשה. מי הבחור שלידך? אומר, תשמע, הנה, הוא מישהו תחת חסות, תחת אל-חימאיה, תל-ריאסה. תחת חסות הנשיאות. הוא מתחיל לדבר איתו, אבל בטון מאוד מאוד מכבד, מאוד מאוד מקבל. לכן ציינתי את הפטריוטיות, את הקולגיאליות, את החברות שקיימת שם, שמזכירה אולי ימים מוקדמים אצלנו בהתהוות המדינה. אני, מכיוון שפה לוחצים עליי לקצר ולסיים, אז אני, נסענו לזכו, הנה הכניסה לזכו, ברוכים הבאים לזכו, ומיד חיפשנו את השכונה היהודית. הנה בחור שהסכים להוביל אותנו. אתם רואים את השכונה היהודית של זכו עם שלוליות, עם תעלות באמצע הכביש, באמצע הרחוב. אבל יותר עניין אותנו להגיע לבתי הכנסת שהיו שם, ויש שם רק בית כנסת אחד שנשאר. זה חזית של בית הכנסת, שימו לב. היהודים, אין יהודים שם. השכונה נקראת שכונת היהודים, כי גרו שם יהודים. זה חזית של בית הכנסת. וזה בית הכנסת מבפנים. אתם רואים, יש פה כל מיני כלי עבודה ולכלוך ו... אל תשאלו, הכל מתקלף, לא נשאר שום סממן יהודי, שום סממן מכבד, שום סממן... הנה, בית הכנסת של מדרש של יהודי זכו. וזה השוק של יהודי זכו, שגם כן נקרא בחלקו השוק היהודי. טוב, אני התבקשתי לסיים, אז אני אסיים. אני... סליחה? לא, אני לא... הייתי מספר ימים קצר שם. אני רק אומר מה שהקורדים אמרו לי בקצרה כדי לסכם את כל הסיכום הזה. הם אמרו לנו, אמרו לי ואמרו לנו שמעולם לא היו להם בעיות עם ישראל. הם רוצים וצופים ומקווים לשיתוף פעולה עם ישראל. הם רוצים לומר, אבל הם מוגבלים. הם לא יכולים לומר את כל מה שהם רוצים. מכירים את המשפט הזה? זה משפט מוכר לכל מי שמתמצא במזרח התיכון. והם גם הוסיפו, אנחנו מקווים שזה יתקבל בהבנה מצדכם. מה היום המשותף לנו? שכולם שונאים אותנו. גם אותם שם כולם שונאים, האיראנים, הטורקים, הסורים, העיראקים. אז הם אמרו, כולם שונאים אותנו וגם אתכם. אז יש לנו הרבה דברים משותפים. הם אמרו, אמנם יש לנו ערכים משותפים, אבל גם איראן וגם סוריה וגם טורקיה וגם עיראק, מאשימות אותנו שאנחנו נמצאים בקשר עם ישראל, לכן ביקשו מאיתנו תמיד להיות בפרופיל נמוך. הקריסה של המרד הקורדי השאירה אצלהם קביעה לא נעימה, כי באותו מרד קשה איבדו את חייהם מאות אלפים של קורדים, רבים ברחו, רבים מתו. אבל הדבר האחרון שהם אמרו לי, תשמעו, ישראל זו לא המדינה של הפליטים שהייתה בשנות ה-70.
זו מדינה חזקה, עם צבא, עם משטרה, עם שדות תעופה, עם חברת תעופה, עם אללה וסמאללה.